משלחת של גרינפיס מצאה לוויתני רושתן בים התיכון הישראלי. לחיות באורך 18 מטר ומשקל 46 טון, ממש פה מול חופי חיפה. הם הזמינו אותנו להצטרף אליהם ולשמוע קצת יותר לעומק על הפרויקט הזה, אז אנחנו עולים על סירה מנמל חיפה ושתים לפגוש אותם באמצע הים. השאלות המרכזיות שיש לנו אליהם זה איך מחפשים אותם ולמה. היי מן, איך אתה? טוב, welcome on board again. את המיקום שלנו? ממש בקונטיננטל שלף. אז אנחנו הולכים עכשיו לפגוש את כל האנשי צוות פה ולראות איך בעצם מחפשים לוויתנים. הקפטן הנוכחי על הסירה זה רומן, שהפליג איתם מאמסטרדם, אלנה סגנית קפטן מאוסטרליה, חנה מפינלנד, איוון מדרום אפריקה ושואן מטיוואן. המדען הראשי על הסירה כרגע הוא אביעד צ'יינינג. עם אביעד הגיעו כמה מהסטודנטים שלו, רחל הקים ויותם, ואלעד אחראי על תיעוד המשלחת. וג'ונתן מסקוטלנד, אחד המומחים המובילים בעולם לזיהוי אקוסטי של לוויתנים. כל הפרויקט הזה מסתמך על פיתוח ההידרופון שלו. So this is a hydrophone, it's like an underwater microphone. And because we want to listen while we're moving, we've made it streamlined. You know, so the water will flow over it without making very much noise. So it's called a towed hydrophone. And inside this, there are two high frequency ones and two low frequency ones which are further apart. And we need those because you've got animals which are vocalizing much lower than we can hear. So things like fin whales and blue whales are down below our hearing. And then you've got lots which are way above what we can hear. התוכנית שלהם היא לשוט לאורך חופי ישראל בזיגזגים שמכסים כמה שיותר שטח, גם באזורים הרדודים יותר וגם בעמוקים יותר של הים. It's hard to know which direction the sound's coming from. I'm on the 12 to 4 watch, so midnight to 4 AM. Oh wow, go sleep. Yeah. הם עושים את זה במשך כמה שבועות, כל הזמן במשמרות על עמדת ההזנה להידרופון, תצפית משתי צדי הסירה, ועמדת רישום שכותבים בה כל מה שרואים. אתם עכשיו בתצפית? ראינו בעיקר פלסטיק, ראינו קצת ציפורים, לא ראינו ינקים ימים, שמענו די הרבה. זאת אומרת, מי לזה שאני שומע אותם במרחב, לזה שאני רואה אותם, צריך עוד כמה פעולות נכונות ומדויקות אליהם. אולי נחליף זווית רגע? החלפנו זווית עכשיו. אוקיי. רגע. אז ההידרופון, הוא לא יודע להגיד לי כיוון מדויק, אבל כן יודע להגיד לי, אוקיי, אני שומע מימין או שומע משמאל, הוא מכוונן אותי יותר עדין ימין השמאל, וככה אני בעצם עושה מין כזה איתור, מין לוקליזציה על פי הכל, עד שאני מגיע לאזור שאני מרגיש ממש את האות הכי חזק, ואז אני מחכה, כי הם למטה סביב השעה, 45 דקות בצילה ממוצעת. ואז ברגע שהם עולים, אנחנו מחפשים את ה... יש להם מין שפריץ אלכסוני כזה, ואז שוב, חוזר חלילה, יורדים למטה. יכול להיות שהוא יעלה למעלה בלי ששומעים אותו? ספונטני, פתאום יש בו לוויתן? זה בהחלט יכול לקרות. יותר מזה, שהם נמצאים ממש למעלה, על פני המים, בדרך כלל פחות מתקשרים אחד עם השני. אלא אם כן פתאום איזה יש התרחשות חברתית. פתאום מגיע זכר, פתאום מגיע עוד להקה, ואז כן הם יהיו בתקשורת. אבל באופן עקרוני שהם נחים למעלה, לאט לאט מפסיקים להשמיע קולות. לוויתן רושתן. אחד מהבעלי חיים המרתקים ביותר בטבע. יש לו את האיבר סאונד הכי חזק בטבע. נכון. עם ראש מרובע כזה, כמו רמקול, והתפקיד של הראש הזה זה לייצר קול מאוד מאוד חזק. הוא בעצם יודע לייצר את הקול הכי חזק בטבע. טוענים שאם אתה שם את היד מול רושתן שמייצר קול, יש תחושה של שיתוק. עד כך זה חזק. ג'ונתן נתן לנו קובץ עם הסאונד שלהם. אז נשמיע כל מיני צלילים. עכשיו נשמע אותו. נעשה פן איתי על הים עם צי הצלילים. They don't sound at all that brilliant. No, like I thought they would sound. But these are in fact very powerful sounds and they're used probably for long range echolocation. Mm-hmm. So it's the biggest sound producing organ on the planet and makes the most powerful sounds of any living thing. Okay. One of the interesting things you can do with those sounds is measure how big the whale is. With the sound? With the sound, because that big head is actually a big bag of oil. So it's a big reflector in a way. And the sound bounces around inside, and if you measure the time between the pulses, that's how long it takes for sound to go from the front of the head to the back of the head. Okay. So then you can calculate how big the whales are. Now every different whale has a different sound. Mm-hmm.
the group of common dolphins. Whistles are used for communication, and the clicks are used for echolocation. ג'ונתן הסביר לנו שבגלל שהיונקים הימיים כל כך מסתמכים על אקוסטיקה, והים שלנו נהיה יותר ויותר עמוס בעבודות וכלים הרישים, התקשורת שלהם ממש נדפקת. We can hear them over tens of miles, they can possibly hear each other over hundreds of miles, some of the big ones. So they use acoustics a lot in their lives, but that also means they're vulnerable to the effects of human activity. So this is a recording of military sonar. So I think even for a human it's a frightening sound. It sounds like an alarm. There are some species, and it's one of the species you find off here, things called beaked whales. It causes them to die. Because of the sound? We think because they're so frightened by the sound that they behave in a way that they get a decompression sickness. So it's a bit like divers who don't decompress. Wow. רגע, אנחנו נשענים ככה, עוד רגע נעמוד ככה. אני רוצה להראות רגע, אנחנו עומדים פה ויש את החלונות הקטנים האלה ברקע, הגלים ככה ברקע כל הזמן וזה... אתה בעצם לא מגרינפיס, אתה מאוניברסיטה. נכון, אני חוקר מאוניברסיטת חיפה, מתחנת מוריס קאהן לחקר הים, אחראי על כל תחום הטורפים הגדולים, זה מלווייתנים, דולפינים, קרישים, טונות ענק. יש טונות ענק? יש טונות ענק, דרך אגב עכשיו זה בדיוק העונה שמגיעות לפה לאזור הזה להתרבות. הים פה הוא מרתק, אז המטרה העיקרית של הפרויקט הזה זה לייצר מידע על האזור של הים העמוק, בהקשר של יונקים ימיים ובכלל. מידע שחסר, יש פער ידע עצום. ומטרה שנייה, והמטרה של גרינפיס בעצם להביא את זה, את כל המידע הזה לציבור. והמטרה של גרינפיס זה גם לעצור קידוחים שיש פה של גז ונפט, נכון? קרה איפשהו בעולם שעצרו קידוחים או שינו תוכניות כי היה פעילות של יונקים ימיים? זה מאוד תלוי במדיניות של אותה מדינה. תגליות הגז, עם כל הבעייתיות שבהם, הפנו אבל זרקור מאוד מאוד ברור לכיוון הים. ברגע שיודעים שלווייתנים נמצאים באיזשהו אזור מסוים בתקופה מסוימת, כי אז שם הם ניזונים, שם הם מתרבים, אז אפשר פעילות מפריעה, מרישה, לעשות בעונה אחרת לדוגמה. או לא בהכרח באזור הספציפי שהוא מאוד חשוב לאותם בעלי חיים שחולקים איתנו את הים. הכל מתחיל מזה שגם צריך להשקיע משאבים, וזה משאבים מאוד יקרים. זאת אומרת, לצאת לים העמוק עם הציוד המאוד מתוחכם וכל כוח האדם המקצועי, זה לא אופרציה זולה. היא לא נעשתה ב-15 שנה האחרונות, אני עשיתי את זה לפני 15 שנה, ואז המדינה לא השקיעה משאבים בלעשות את הדבר, להבין מה קורה פה. ואז להציב מול המדינה את המראה הזאת, הנה, יש פה. דבר שני ששינה את התפיסה שלנו לגבי הים התיכון ספציפית, זה שאנחנו היום בעצם שותים את הים התיכון. אז אם הים לא בריא, אכלנו אותה, כולם, ומקורות האנרגיה שלנו נמצאים בים הזה, ואנחנו צריכים לדעת לנהל את זה. אבל המשאבים, המחקר של היונקים הימיים, נשכחו בינתיים. חשבנו שזה יהיה סרטון קצר, ותוך כדי הרעיון אני מבין ש... שמעניין, אז למה שלא יהיה ארוך? אני זורם אתכם לגמרי. אחרי זה דיברנו עם אלעד, שהיה בזמן שאשכרה ראו את הלוויתן. סיפר איך זה קרה, איך זה היה, איך זה הרגיש. אז מה שקרה זה שג'ונתן, החוקר, הוא אמר לנו, אוקיי, הם עכשיו עושים קליקים של אכילה, זאת אומרת, עוד 40 דקות הם הולכים לעלות למעלה. עצרנו את הספינה כשידענו שאנחנו באזור, ואז הוא אמר לנו, אוקיי, נגמרו הקליקים, הם עולים למעלה. דממה, שקט, הספינה עומדת במקום, כולם במתח מטורף, אנשים על הגג של הספינה, מסתכלים לימינה, שמאלה, מקדימה, מאחורה, כמה דקות די ארוכות שכולם במתח ממש מטורף, ואז פתאום אנחנו ראינו ספלש עולה מהמים. 200-300 מטר בעצם מהספינה. והקטע בלוויתנים האלה, זה שזה לא כמו הלוויתני המבק. הם לא קופצים לך מהמים, ממש כזה, הם מסתתרים מאחורי הגלים, ומאוד קשה לראות אותם, והצלחנו ממש לראות אותו שוחה, ולמחרה ידענו שיש משפחה של לוויתנים, ואז לא רק שמצאנו לוויתן נוסף, אלא מצאנו אותו שוחה יחד עם דולפינים. וואו. וזה רגע של צמרמורת, שאני פשוט מבין שיש חיים מופלאים כאן בים התיכון, בישראל, ואז מה שצריך בעצם זה לקלוט את הזנב של הלוויתן. כשהוא צולל, הוא עושה משהו שנקרא פלוק. הוא צולל ככה, והזנב שלו עולה למעלה. התעודת זהות של הלוויתן. זה התעודת זהות שלו. ואז אתה משווה את התמונה של הזנב לתמונות של הזנב שצולמו במקומות אחרים, כדי לדעת אם הוא הגיע אלינו ממקום אחר, או שהוא מקומי לאזור הזה. ומה שגילינו זה שהוא מקומי, והוא לוויתן ישראלי.
איך זה הגיע לזה שקוראים לו קים? אני צילמתי וידאו, קים צילמה סטילס, בליגתן קראו לי על שמה. זאת קים, ועכשיו יש לך ליגתן על שמך. שמי. מגניב שהם מהאוניברסיטה באים פה למשלחת וחוקרים משהו. אחלה סטודנטיות. סטודנטיאליות. דיונון ענק זה דיונון שיכול להגיע למטר, שניים, שלושה. אין לנו ידע מספיק טוב על בדיוק מה שהם צדים למטה. דיונים שהם מאוד מאוד מסיביים. תחשוב, אנרגטית, כשאני יורד לעומק של פה זה בערך קילומטר, מקומות אחרים זה עוד יותר, זה השקעה אנרגטית מאוד גדולה. אם אין משהו שאני אוכל לקבל מההשקעה הזאת, אז אין לי טעם לעשות את זה. אם הם פה, ומה שאנחנו רואים או שומעים אותם זה בחיפוש מזון, אז הם באים ומחפשים את הדיונוני הענק שנמצאים פה במרחב הזה ממש, בהמשך של ראש כרמל, למטה פה במדרון. זה אומר שהוא יודע שהולך להיות דיונון כשהוא הולך לרדת? או שהוא מנחש? המבנה החברתי של הרושתנים הוא מאוד דומה למבנה חברתי של פילים. אוקיי. שזה מבנה חברתי שמושתת על נקבות. כמו בפילים, אצלם נמצא מאגר הזיכרון של איפה כדאי להיות ומתי, כי שם הסיכוי הכי טוב למצוא את האוכל שנמצא קילומטר למטה בעלתה גמורה. אבל זה נשמע נורא כאילו, אתה זוכר שהיה פה דיונון, אז בוא נחזור דווקא לפה? איך הם יודעים בכלל? אז יפה. אתה אומר, וואלה, זה כחול הגדול, איפה הייתי זכור, מה הייתי, לא הייתי? אז זה לא כזה כחול גדול. סביבת הקרקעית זה לא, יש גאיות ויש אזורים שהם יותר פורים, פחות פורים, אז הם לא סתם נמצאים באזור הזה פה. האזור הזה פה הוא בעצם אזור של מדרון היבשת. זה ההמשך של הכרמל. זה בעצם המשך של הכרמל של עומק המים, בערך פה איזה סביבות האלף מטר למטה. המדרון הזה הוא אזור שמייצר כל מיני זרמים, מגיעים אליהם בעלי חיים שונים שניזונים מהזרמים האלה, והדיונונים באים לאכול אותם, והרושתנים כנראה למדו לאורך שנים, כדאי להיות פה, כי אנרגטית זה משתלם לי להיות פה. זה תרבות, זאת אומרת, זה משהו שמועבר בהורשה מאימא לבת, מאימא לאד, מסבתא, בתקופה הזאת במאי, אפריל, את זה אנחנו יודעים בוודאות כי הם נמצאים פה עכשיו, כדאי להיות פה, כי יש פה אוכל. הם באים בתקופה מסוימת בשנה או שהם פה תמיד? פה אני צריך לענות את התשובה הלא מקצועית. בשביל זה אנחנו פה. אני לא יודע. אנחנו לא יודעים. זה בדיוק הפער ידע עצום. אנחנו לא יודעים. המטרה שלנו באוניברסיטת חיפה היא להתחיל לייצר מידע פה ולהשמיע את קולם של מי שקולם לא נשמע בעצם. תודה גרינפיס שהזמנתם אותנו. זה היה ממש מעניין וכיף לראות ככה איך חוקרים ולשמוע מחוקרים אמיתיים איך זה עובד. כן, זה החוקרים שחוקרים. כן, היה כיף. תודה. לא. בדיוק, בוא אליי. Sounds wavy. Yeah, well. That's what it is. Yeah.